משהו מוזר קורה בין אמא שלך למפקד התחנה ניסו. יש ביניהם המון שיחות, וניסו מתנהג מוזר, ואני חושבת שהם מסתירים יחד משהו. מה? אני מאמינה לך שנשדדת. אבל אמא שלך עדיין ממשיכה לקנות דברים כאילו שום דבר לא השתנה. אני חושבת שהכסף אצלה ושהיא מסתירה אותו ממך. איך אצלה? מה, היא גנבה ממני? תראה, אני לא רוצה להיכנס ביניכם. כל מה שמעניין אותי זה שלומי, והוא בחיים לא היה עושה דבר כזה. אוקיי, אז מה שאת בעצם אומרת זה שניסו ואימא שלי העלילו הכל על שלומי, כדי שאני לא ידע שהכסף בכלל אצל אימא שלי? כן. ואין לך שום הוכחה כדי שאני אקנה את הסלט שטויות הזה ממך? רואה את התאריך על החשבונית הזאת? זה בדיוק באותו יום שמצאו בתא של שלומי ערימות של שטרות. נראה לך מקרי שאימא שלך הייתה פה באותו יום? טוב, אני שמעתי מספיק, תודה. עובדה שאת באת לפה. את בעצמך מרגישה שמשהו פה מסריח. תקשיבי, אני הייתי מוכנה לשמוע את זה שאימא שלי מבזבזת כסף שאין, אבל להאשים אותה שהיא גנבה מהבת שלה ושתלה ראיות מפוברקות על מישהו? כמה אתם כבר שונאים אותנו כדי להמציא עלינו דברים כאלה בכלל? גם. שלומי יכול להיכנס לכלא להרבה מאוד שנים. החיים שלו יכולים להרס. תעזרי לנו. תעזרי את לעצמך. ותחשבי אם לא המצאת את כל הדבר הזה רק כדי לא להשלים עם זה ששלומי הוא פשוט גנב קטן. פשוט תעופי מפה. בכיף, בכיף.